ואני אשאל אותך, אני אשאל אותך, אדון גנץ, אתה אדם מאוד רציני, ואני רוחש לך כבוד. אתה אדם מאמין. לא ראיתי אף פעם חיוך על פניך. אתה אדם רציני וישר. אתה היית עם ההפגנות בקפלן. וכמובן גם בבלפור. למה עכשיו, בזמן שכולם מתאחדים, ואתה בעצמך אמרת כמה פעמים שעכשיו זה לא הזמן להפגנות, למה אתה לא יוצא לבלפור? תעמוד שם, כמו שעמדת וליבית את להבת שנאת החינם, תעמוד עכשיו שם בבלפור ותאמר לאנשים, רבותיי, זה לא זמן לשנאה, כולנו מאחדים, כולנו סבלנו וסובלים, כולנו בסכנה. אולי ישמעו בקולך, אני לא יכול להבטיח, אבל למה שלא תעשה את זה? הם סיפרו, השבויים שתפסו מהחמאס, שאחת הסיבות המרכזיות לכל ההסתערות שלהם, והם התכוונו להגיע עד לשטחי יהודה ושומרון, מצאו את המפות. הם התכוננו לכבוש גם את בסיס תל נוף וחצור. ככה היה בהוראות שלהם. כי הם ראו את ההתפוררות הפנימית. ככה הם סיפרו. הם ראו את ההתפוררות הפנימית. של ישראל, על ידי אותן הפגנות, על ידי אוזלת היד המכוונת של המשטרה, שהרשתה להם להשתולל, להדליק מדורות על נתיבי איילון וכן הלאה וכן הלאה. אז הם הבינו שהפעם הם יצליחו. עד לשם הובילה שנאת החינם. עד שיצא אותו רצח מתועב. בשביל זה לא צריך ועדה אחרי שתסתיים מלחמה. כי האמת כתובה על הקיר. כי ככה סיפרו השבויים. כי ככה אומר גם השכל האנושי. אתה הבאת את החברה להתפוררות, לפחות תעצור את זה עכשיו. עברתי שם, כשחזרתי בכותל, ברגל, ולא האמנתי למה שאני רואה. ממש צרחות וצעקות, הוא אפילו לא נמצא בבית בלי, הוא בקיסריה. והם תמידים כסדרם. הם עידים כסדרם. רבותיי, אתם המפגינים, אם אין לכם מה לעשות, תלכו לעזור לפצועים בתי חולים. יש חוסר עצום בכוח אדם בגלל שאין ערבים. תלכו לעזור לרבבות אנשים שאין להם בית, שפינו אותם בתי מלון, או כאן שם. תראו איך החרדים התגייסו, כל החרדים, גם הכי קיצוניים, לעזור בכל צורה אפשרית, מי בלימוד התורה, ומי בתפילה, ומי במעשה חסד, ומי במעשה חסד עם המת כמו זעקה, או עם פצועים כמו הצלה. תלכו לעשות גם אתם משהו. ולא תצרכו שם באמצע הלילה ברחובות, בשעות הכי קשות שהמדינה ידעה בתולדותיה. ואם למרות זאת אין לכם מה לעשות, תיסעו לחוץ לארץ, תצעקו שם, או תשתקעו שם. זרע מרים, חוללי שנאה. ואתה, בן אדם גנץ, אתה יכול ללכת להגיד להם את זה. חלק מהם ודאי ישמעו בקולך. אסור שתהיה שנאה. וגם אם בליבו של אדם מקנן ועשה, הוא לא יכול להתגבר, אז לבחור תשתוק. ולא תפיץ את הרעל ברבים. לא תפיץ, כל הפוסל במומו פוסל. הם המציאו מילה שמי שאומר עליהם משהו רע, זה נקרא מכונת רעל. מי שעובר נגדם, נגיד הקפלניסטים, זה נקרא שהוא אצלם מכונת רעל. אתם מרעל בעצמו, לא המכונה. לך תרגיע אותם, אדון גנץ. אנחנו נרחוש לך הרבה יותר כמות. נועדת לגדולות, אבל תראה את הכוח שלך. כמו שעשית בהצטרפותך אליהם, את הנזק ההוא כבר לא ניתן לתקן, אבל לפחות לשפוך מים על המדורה של היום.